קצר היה, אתם רואים, אנחנו מפנקים בהפסקות פרסומות קצרות. עוד מעט יהיה איתנו ויטלי, בכיר הקפקזים בישראל, להסביר איך קורה שבאח הגדול, דייר בן 22, לא מוכן לפנות את הצלחת שלו מטעמים תרבותיים. מיד זה, אבל עכשיו קורה שאנחנו רואים מפורסמים, מברכים מישהו ליום הולדת, לחתונה, אבל שימו לב, כזו קולקציה מטורפת, אנחנו לא זוכרים, והכל בגלל ילד שבסך הכל, לא זה חשוב, אבל בסך הכל, סיים כיתה ג' בהצטיינות. יא מצטיין! אבל על הזמן! שלך מזל טוב לבר מצווה. אין בר מצווה, זה מבחן הוא עשה. ההישגים שלך מדברים עליהם בכל הארץ. הם הגיעו עד אליי, הם הגיעו עד לטראמפ בבית הלבן. כל הכבוד אותך. קיבל הרבה תעודות הצטיינות. גבר בן גבר, לא כלב בן כלב. יא מיינים, כנפתול. די כבר. אני מאוד מאוד גאה בך. תלמיד טוב, בן טוב וחבר טוב. שמע, אתה תותח רציני, בן אדם, בוא לא מבלבל. עוד לא ראיתם כלום. ליאם ורון, שלום. ערב טוב. ערב טוב, גל. כן, רון, איך הצלחת להעמיד את כל הקולקציה המפוארת הזו? מה זה דרש ממך ברמה הטכנית? באמת שדרש מאמץ. הייתי קצת נודניק. יש כאלה ששתיתי להם את הדם קצת, אבל היה שווה. ליאם, מזל טוב על תעודת הצטיינות. תמשיך ככה להיות ילד חרוץ ומהמם. יש לך את האבא הכי נחוש, קרצייה, והוא הכי אוהב אותך בעולם כנראה. מי בכל זאת היה קשה, הבלתי אפשרי להסיק? מה, ולא, להגיד את זה? כן, מה, אני מאמר על בני גנץ שהיה קשה? דווקא בני גנץ לא היה קשה, אתה יודע מה? הפתיע אותי. שלום ליאם, הזדמנות לברך אותך באיחולי טוב, בדרך אצלך בכל מה שתבחר, שיהיה לך הרבה סיבות לחייך. אם לא לי לפיד, אז רע לי גם איתו וגם עם בעלה. ליאם אדם, אנחנו כולנו פה בכנסת סופר גאים לך. אז גדעון סער היה הכי קשה? גדעון סער, כבר שבועיים לא שולחים לי. אומרים, מחר, אבל הם לא שולחים. שולחים, שולחים. ישלחו, צודק, אתה יודע, בטח יש כאלה שאמרו לך, לא יכול, או זה יותר טוב מלהגיד מחר, מחר, נכון? היו כאלה שאמרו לי משפטים ממש לא יפים. היו כאלה מאוד גדולים שאמרו לי, אם הילד שלך היה בבית חולים וחולה, אולי היינו שולחים לך. אבל בסדר, מה לעשות? מי הכי יחזב אותך? מי הכי היית רוצה שיצלם ולא יצלם, גם אם לא יחזב? תשמע, אני כבר חצי שנה כותב לבנימין נתניהו. אני יודע שהוא לא חייב לי כלום, אבל הם הבטיחו ולא חזרו. אנשים של עומר אדם יחזבו אותי, מאוד. אפילו נשיא המדינה אמר לי שאני לא יוכל לצלם לך, אבל אני מזמין אותך לבוא לבית הנשיא. הכל בסדר, אין לי מה להתלונן. ולאן אתם עוד שואפים? איזה עוד הפתעות אפשר לצפות אחרי שהעמדת את כל הפרויקט? יש הרבה בדרך, יש הרבה שעוד לא העליתי אותם. יש עוד כמה בדרך. וליאם איך לראות את כל הסרטונים? זה לא קל לילד בכיתה ד' חיפאי להגיע לכל כך הרבה סרטונים ולהיות בטלוויזיה. ליאם, שתמשיך להביא תעודות טובות ותהיה ילד טוב. זה שאתה חכם אתה כבר יודע, כנראה עכשיו יש לך גם תעודה. אז מה נשאר לך ליהנות? ליהנות מהדרך? מזליח, בכל מה שאתה רק רוצה. תמשיך לגדול, שמח את אבא שלך שמאוד אוהב אותך וחופר לידיך. מגיע לך כי אתה שווה הרבה יותר מהסרטונים האלה. כן, אבא יודע מה הוא מדבר. תגיד, מי הכי ריגש אותך שראית שהקדיש לך סרטון? מיכל הקטנה. וואלה, מיכל הקטנה מכולה. אני גאה בך, אני כל כך אוהבת אותך. אתה ילד מוכשר, אתה ילד נבון, חכם, כל כך פיקח. מי נשאר שעוד לא שלח ואמור לשלוח? אתה הבטחת לו. אני? אוקיי, אז בוא נעשה את זה בלייב עכשיו, זה יפתור אותי? יאללה. טוב, אז ליאם חמוד שלך המון המון בהצלחה, אתה העמדת את כל העולם על הרגליים, רק על זה אני גאה בך. תמשיך לציין גם בשלב הבא, לא שאני הצטיינתי, אני לא יודע מה אתה מדבר, אבל אני סומך עליך, אוהב אותך. אולי קצת לא מצטיין בדברים קטנים, אבל מאוד טוב. יפה מאוד. סגרנו עניין, תודה רבה חברים. תודה רבה לך, גיא היקר, תודה. תודה, גיא. יפה. סערה שעדיין לא נרגע באח הגדול. גדי הדייר לא מוכן